שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך נעסוק בפתיחת המסחר בעקבות ההקלות במגבלות שנכנסו הבוקר לתוקף, ונשמע על מחאת התלמידים שהגיעה בעקבותן, ונשוחח בין היתר על הקרבות הפוליטיים שעולים דרגה כעת 30 יום לפני הבחירות. עורך דין תומר נאור ומאיר סוויסה ילוו אותנו בחלק של הפרשנים. אבל קודם לכן אנחנו נאמר ערב טוב לפרשן הבריאות של ישראל היום, רן רזניק. היי, דניאל, ערב טוב. מה שלומך, רן? אהלן. אהלן. לפי נתוני משרד הבריאות, 50 נשים בהיריון, תקן אותי אם אני טועה, מאושפזות בבתי החולים, ושבע מתוכן מונשמות. נדבר גם קודם לכן באמת על האישה בהיריון שנפטרה היום. המצב הזה מאוד, מאוד מלחיץ, נשים בהיריון. רן, יש סיבה שנהיה מאוד לחוצים, או שמדובר במשהו שהגיוני בסך הכל לתקופה, הגיוני לסטטיסטיקה של ההיריון, תעשה לנו סדר. אוקיי, אז יש סיבה לדאגה מאוד גדולה, זו תופעה חדשה בקורונה בשנה האחרונה של התפרצות המגפה, ובשבועות האחרונים, לא רק בישראל, אבל בישראל, רואים פגיעה הולכת ומתגברת בנשים הרות, בנשים בהיריון, ולכן גם אני כבר אגיד שמשרד הבריאות קורא לנשים להתחסן, וכל הרופאים הבכירים בישראל קוראים לרופאים, לנשים בהיריון להתחסן. כמו שאמרת, כ-50 נשים הרות מאושפזות עם קורונה בבתי החולים, וחלקן כ-10 במצב קשה, חלקן קריטי, חלקן עם מכונת לב ריאה, חלקן מונשמות, מצבים מאוד מאוד קשים שמסכנים כמובן גם את האישה וגם את העובר שבבטנה, והיום מקרה טרגי מאוד של אישה בשנות ה-30 לחייה שנפטרה בבית החולים הדסה בירושלים. וגם העובר לא שרד, אני מצליחה להבין? גם העובר לא שרד, גם העובר לא שרד, ומשפחתה יצאה היום בקריאה בכלל ולנשים בערות בפרט להתחסן, כי שם עלתה שאלה גדולה סביב ההתחסנות באותו מקרה, ויש מקום לדאגה, ולהתחסן. והקשר באמת בין אותן הנשים המאושפזות לבין נשים שלא התחסנו, הוא קיים? בוא נגיד כך, את שואלת האם כל הנשים שמאושפזות לא התחסנו? רובן. למיטב ידיעתי, ואני אומר את זה בזהירות, רובן לא התחסנו, בטח לא התחסנו, או אם תרצי, לא הספיקו להתחסן. בוודאי. במנה השנייה. בגלל הגיל גם הצעיר, שעדיין לא היו בתוך הגיל הצעיר, בדיוק. וגם, תדעת, אם כבר את שואלת, דניאל, אז צריך להגיד שגם משרד הבריאות בעצמו, לא ניכנס אולי לעומק של זה, אבל נגיד, הייתה הסתנות ממשרד הבריאות, סביב שאלה אם נשים בהיריון צריכות או חייבות, או טוב שהם התחסנו, ורוב הנשים שמאושפזות, לא התחסנו בכלל, ובטח לא במנה השנייה של החיסון, שהיא נותנת את ההגנה המלאה, וזה עוד ראיה לכך שכמה חשוב להתחסן. בוא נשים לב גם לנתונים שפורסמו אתמול, והבוקר של משרד הבריאות, שמראים עד כמה החיסון במלואו אחרי המנה השנייה, שבוע-שבועיים אחרי המנה השנייה, נותן הגנה של בין 95% ל-99% מפני מחלה קשה, תמותה, הנשמה וכולי, צאו להתחסן. יש עוד ישראלים רבים שלא התחסנו, צאו להתחסן. תודה רבה לך, רן רזניק. תודה, דניאל, ערב טוב. ערב טוב. לאחר חודשים של מאבק ממושך ובכפוף להגבלות התו הסגול, פתחו היום את דלתותיהם הקניונים וחנויות הרחוב, היו מקומות שהייתה שמחה גדולה, היו מקומות שזה עבר קצת פחות טוב, ערב טוב לפרשננו הכלכלי ארץ צדוק. ערב טוב, דניאל. כן, בסך הכל אפשר להגיד, דעת, אני אומר את הדברים על רקע מה שרן אמר על התחלואה שמתפתחת לכיוונים קצת אחרים, וזה נורא מטריד גם את המגזר העסקי, אבל בסך הכל יום חג היום, כמו שאמרת, חנויות הרחוב, הקניונים נפתחו על התו הסגול, קניונים כמובן בלי אוכל, בלי דוכני אוכל, בלי ישיבה, שווקים נפתחו, מוזיאונים, ספריות, כל אלה נפתחו עם התו הסגול, עם מגבלות של מספר אנשים שיכולים להיכנס לחנויות או לקניונים לפי חנויות לפי גודל חנות, קניונים לפי אדם על 15 מטרים רבועים.
הנהלת הקניונים צריכה לשלוט על כניסת האנשים, לוודא שהם עומדים בתקנות. כן, ארז, הרגשת שהייתה איזושהי אולי הסתערות כזו ביום הראשון, או שדווקא לעומת הפעם האחרונה שפתחו קניונים זה עבר הרבה יותר רגוע? זה עבר הרבה יותר רגוע, וזה היה אמור לעבור הרבה יותר רגוע, כי בסך הכל בפעם הקודמת נפתחו מספר מצומצם של קניונים כפיילוט, וכל האנשים הלכו לאותם קניונים ויצרו שם לחץ. היום הייתה פריסה גדולה, נפתחו כל הקניונים בעיקרון, ולכן היה הרבה יותר מסודר מאשר הפעם הקודמת, כפי שהיה צריך להיות גם בפעם הקודמת, אבל מה שהיה כבר היה. כמובן גם חדרי הכושר, סטודיו, תרבות, ספורט, יש היום הופעות בערב, כל אלה נפתחים על התו הירוק, על לבעלי הירוק, תעודת מתחסן. כן. למתחסנים, למחלימים ולאנשים שעשו ב-72 השעות האחרונות בדיקה, לכל אלה נפתחים כל האירועים, בריכות, תערוכות, כל הדברים האלה. אווירת חג, גם הבורסה מלווה אחרי כמה ימים של ירידות את היום הזה בעליות שערים של עד 1.5%. בסך הכל כולם אומרים דבר אחד, רק שלא יסגרו אותנו שוב, זאת התפילה שלהם. ואת יודעת מה, עם התפילה הזאת אני רוצה להצטרף לכל הקוראים, לכו להתחסן ותשמרו על התקנות, כדי שהמגזר העסקי לא יחזור אחורה להלך רק קדימה. חד משמעית. תודה רבה לך, ארז צדוק. תודה, דניאל. 30 ימים עד לבחירות לכנסת ה-24. ערב טוב לכתבנו הפוליטי-מדיני, הלל ביטון רוזן. מה שלומך? שלום, דניאל. ערב טוב. ערב טוב. ותגיד, יש לי שאלה אליך. אנחנו בתוך הקמפיינים, חזק מאוד. אבל דווקא היור יש עתיד, יאיר לפיד, שהוא קמפיינר בנשמה, תסכים איתי, נראה לי יחסית רגוע לשלב הזה של חודש לפני בחירות. האם אני צודקת? כן, את צודקת לחלוטין. יאיר לפיד שמציין בימים אלה כבר מעל עשור בפוליטיקה הישראלית, כנראה שלמד דבר או שניים, והוא החליט כרגע לנקוט להבנתי במעין שיטה של לשמר את כוחו סביב ה-18-19 מנדטים, ובניגוד לכל תחזית, מה שנקרא, כאשר הקשיות יוצאות והמפלגות הגדולות שוטות את הקטנות, הוא פחות מעדיף כרגע שזה יקרה. אם אנחנו מנסים להבין בדיוק למה דווקא נוח להיות סביב ה-20 מנדטים ולא באמת לפרוץ לאזור ה-24-25, כפי שהרבה מאוד פרשנים צופים, זה מהסיבה שהוא רוצה לאחר הבחירות להקים התאגדות פוליטית, כפי שהייתה כחול לבן, לאחד סביבו גם את ליברמן, גם את שר, גם את בנט, וכמובן גם את מפלגות השמאל, שהוא מעריך שהם יעברו, כחול לבן, העבודה מרץ, התאגדות פוליטית אחת שהוא יוביל אותה. הוא מעריך שכחול לבן יעברו, בינתיים רק קורא לבני גנץ לפרוש. נכון. הוא מעריך שהם יקיימו. נכון. אז על פי הניתוח ועל פי סקרי העומק שכרגע יש בקרב יש עתיד, אומרים לנו שם גורמים במפלגה, גנץ חייב לפרוש. כל עוד הוא יעשה את זה בזמן מוקדם יותר, אז כנראה שה... פחות מארבעה מנדטים שיש לו כרגע יתפזרו בין לפיד לבין שר, אולי גם אחד ילך לבנט. הוא מבין היטב שבנט חלש זה בנט שהולך כמעט בוודאות עם נתניהו להקים עוד ממשלה בראשותו, ומזה בדיוק לפיד רוצה להימנע. הוא לא רוצה להיות מפלגה שמובילה את האופוזיציה עם 25 מנדטים, הוא מעדיף להיות עם 20 מנדטים ולהיות הגורם המרכזי בממשלה הבאה, אולי בראשותו. כן, הוא מתכנן את ה... יש לו הרבה הרבה תכנונים, אבל לנפתלי בנט יש גם תכנונים משל עצמו. עכשיו, מצד אחד התכנונים נפלאים, מצד שני הוא נמצא בצומת די מרכזי, שלמעשה אני חושבת גם יקבע לאיזה מסלול תמשיך דרכו הפוליטית. תסביר לנו 30 יום לפני הבחירות, כן. עד כמה הצומת הזה הוא גורלי בעבור נפתלי בנט. חד משמעית, דניאל, את באמת צודקת לחלוטין בדברייך, וכרגע נפתלי בנט, אני חושב באמת לראשונה, מאז שהצטרף לפוליטיקה והוביל את הבית היהודי, הוא צריך כעת לבחור, וכנראה הבחירה תהיה הרבה יותר גורלית החל מה-24 למרץ, כאשר הוא יצטרך לבחור בין השניים, כנראה, להקים ממשלת ימין כאיש ימני אידיאולוגי אמיתי, אבל לוותר על רשות הממשלה בטווח הזמן הקרוב, אבל עדיין הוא יוכל לקחת נתח נבחר, לחזור למשרד הביטחון, להיות ממלא מקום ראש הממשלה, אולי באיזשהו תרחיש דמיוני, אפילו איזושהי רוטציה שקשה להאמין שהוא יקבל אותה, או
להוביל גוש פוליטי שידיח את נתניהו מראשות הממשלה, וכנראה כמעט בוודאות לקבל איזשהו חלקיק ברוטציה שכנראה תהיה בין שלושה, לפיד, שר ולבנו, שיש שטוענים שאם הוא ילך למהלך כזה, הדבר ירסק את עתידו הפוליטי כיורש של בנימין נתניהו כמוביל מחנה הימין במדינת ישראל. הלל, שאלה, תענה לי בכן ולא ככה מהבטן, בתור פרשן מקצועי, בחירות חמישיות זה תרחיש מוגזם, או שאנחנו יכולים לראות את זה קורה? אז אם השאלה היא בחירות חמישיות כן או לא, התשובה שלי היא לא. היא לא, אוקיי. אני חושב שהפעם כלל העשיות בגוש רק לא ביבי, כנראה יצליחו לאחד את בנט ביחד איתם, אבל אם את אומרת על התרחיש, אז אני חושב שבסופו של דבר יש אחד שמחכך בין ידיו ומאוד מקווה שנגיע לשם, וזה בני גנץ. מרתק ביותר. תודה רבה לך, הלל ביטון רוזן. בשמחה רבה. ביום שישי האחרון פקד את ישראל האסון האקולוגי הגדול בשנים האחרונות. מעבר למתנדבים רבים שמילאו את חופי הארץ וסייעו בניקיונות, הגיעו גם פוליטיקאים רבים, שזה משהו שבכל זאת אנחנו בתוך תקופת בחירות ולא כל כך מפתיע. ערב טוב לאפרת פינקל, כתבתנו הפוליטית, וברוכה הבאה לערוץ 20. ערב טוב דניאל, תודה רבה. תראי, אנחנו נמצאים כרגע בתקופת בחירות, וכפי שמתאים אכן לתקופות כאלה, כל אירוע שקורה מיד הופך לאירוע פוליטי. היום ראינו תמונות של אלפי אזרחי ישראל שיצאו לחופים כדי לעזור בניקיון של החופים, ולצידם ראינו הרבה מאוד תמונות של פוליטיקאים שמה שנקרא ניצלו את האירוע וניסו לנחס אותו לעצמם ולהתאים אותו לאג'נדה שלהם. ראינו את נתניהו שירד אל החוף ביחד עם השרה להגנת הסביבה גילה גמליאל. ראינו את יאיר לפיד ביחד עם חבר הכנסת יוראי להב הרצנו שאחראי מטעם המפלגה על התחום של איכות הסביבה, גם את גדעון סער ויועז הנדל. כמובן שהרבה מתוך מפלגות השמאל ניצלו את האירוע כדי לתקוף את נתניהו, כיוון שמפלגות השמאל בעצם מזהות אולי יותר באופן מובהק עם הנושא של איכות הסביבה. שמענו את לפיד שאומר שממשלתו של נתניהו גם בעניין הזה לא עשתה די כדי להיערך לאירוע בסדר גודל שכזה. שמענו גם את שר אומר מציע אף לתבוע את הגורמים שאחראים למחדל ולערוך הפקת לקחים. מדוע בעצם ערך זמן רב כל כך בין האירוע לתגובה? ובחלק מהפקת הלקחים ובנוגע לכל מה שקורה, אם יש לנו עדכונים נוספים מיום שישי להיום, הנחיות נוספות? בהחלט כן, יצא היום הודעה משותפת למשרד הפנים, משרד הבריאות והמשרד להגנת הסביבה, שקוראים לאזרחי ישראל להתרחק מהחופים, לא להתקרב לחופי ישראל, לא למטרות ספורט, לא לבילוי ולא לשום מטרה אחרת, כיוון שהזפת הזה באמת יכול להוות סכנה לבריאות הציבור. נתניהו אגב שיבח את אלפי האזרחים שיצאו לחופים לנקות אותם, והבטיח שכבר מחר יאושר בממשלה תקציב לניקוי החופים. עוד הוא הוסיף ואמר שהוא שוחח עם שר האנרגיה המצרי, ויחד הם ממליצים לאוניות שבאזור להשתמש בגז טבעי במקום בדלק שמזהם. כן, ועכשיו כאמור, כמו שאמרת, באמת קוראים לישראלים לא להגיע לחופים. תודה רבה לך, אפרת פינגל. תודה לך. צעירה ישראלית שחצתה את הגבול לסוריה הוחזרה לישראל במסגרת הסכם. שלום רב ליאיר אנסבכר, מומחה לביטחון. ערב טוב. ערב מה טוב. מה שלומך? שלומי נהדר, מה שלומך? ברוך השם. נשמחה לשמוע. לפי פרסומים זרים, המחיר להשבתה של אותה צעירה ישראלית הוא כלל סכום נכבד של תקציב לחיסונים, אך בישראל בוחרים שלא להתייחס לדבר הזה, לפרסומים הללו, ומבהירים כי יש הסכם סודיות עם רוסיה. האם אתה יכול לשפוך לנו עוד אור על המקרה שבאמת אנחנו ימים שלמים מתעסקים איתו, מסוקרנים לגביו, ובאמת למרות הצנזורה רוצים לדעת המון? אז האמת היא שאני חושב שבמקרה הזה יש לנו יחסית מעט מה להתעסק בזה, לא בגלל שזה לא מעניין או לא פיקנטי, אלא בגלל שהמציאות עצמה היא הרבה פחות מאשר הדמיון. באמת, אני קצת חקרתי בעצמי, הבחורה הזאת, זאת אומרת, זה הסיפור האמיתי, באמת טיפוס כזה, סערורי, היא ניסתה לעבור, לא, זה לא הגבול הראשון שהיא מנסה לעבור, היא טיפוס של פריצת גבולות, היא עזבה את הבית, וניסתה, ויש לה גם איזשהו עניין, הייתי אומר, כמעט אוריינטיאליסטי כזה, זאת אומרת, היא ניסתה לעבור את הגבול ליריחו לרשות הפלסטינית, אחר כך נתפסה על ידי סיור בניסיון לחדור לעזה,
לפי אל מנאר היא ניסתה להיכנס בקיץ האחרון ללבנון, ועכשיו היא הצליחה דרך באמת איזשהו מקום שמי שמכיר קצת את עזרת הר החרמון יודע שהוא מקום שיחסית פשוט לחצות בו, אמנם השטח הוא שטח קשה, אבל טיפה מזג האוויר שם הוא מאורפל, בטח בסערות שחווינו פה בשבועות האחרונים, וקשה מאוד לעצור אדם נחוש, היא רצתה לעבור ולהגיע לסוריה והצליחה, והכניסה את ישראל הרשמית לאיזשהו פלונטר. עכשיו, הסיפור של העסקה, אני הייתי אומר ככה, יש לנו את המחיר, המחיר הרשמי הוא שני אירועי צון, כמו שהגדירו אותם, אבל אנחנו יודעים שהם עסקו בעצם באיזשהו שיתוף פעולה כזה או אחר עם אלמנטים עוינים לישראל, ביניהם חיזבאללה, אחד מהם תושב הכפר רג'ר, שזה כפר שהוא כפר שיושב ממש על הגבול, ואנחנו יודעים שהיו בעבר וגם בעבר הקרוב מאוד ניסיונות הברחה של כל מיני אמצעי לחימה דרך הכפר הזה, וזה הסיפור. ישראל משחררת אותם, וכמו שאת אומרת היטב, ברקע יש גם איזושהי תמורה הומניטרית. צריך להגיד שישראל עשתה, אני חושב במקרה הזה, עשתה טוב. היא לא מעוניינת, ולכן גם הצנזורה. אין פה איזה סוד צבאי גדול, אלא לא רוצים שיהיה פה תקדים להסכמים עתידיים, בגלל כל מיני דברים שיכולים להתרחש ברמת הגולן, במיוחד אל מול הרוסים. הרוסים יכולים להיות מכחנים קשוחים מאוד, ולכן מדינת ישראל התגייסה לחלץ את הנערה הזאת, כמה שיותר מהר, ניסתה עד כמה שאפשר לסגור את הדברים בשקט, במציאות הפוליטית והתקשורתית של המאה ה-21, בטח כן. שנת בחירות, הדבר הזה כמעט בלתי אפשרי, ולכן אנחנו שומעים על זה ועוסקים בזה, אבל אין פה יותר מדי עניין. 1.2 מיליון דולר, זה מה שאני שומע שישראל נתנה בשביל חיסונים רוסים, שיסופקו לסוריה. אתה יודע, לפעמים יש את השאלה, האם היה עדיף חיסונים או משהו אחר, אבל זה כבר לדיון אחר. תודה רבה לך, יאיר, ששפכת אור על הפרשה. אולי רק צריך להוסיף שבמקרה הזה יכל להיות משהו הרבה יותר גרוע. לפי כל מיני מקורות ודברים שאני שומע, הרוסים ביקשו שישראל תפסיק להפציץ בסוריה. ישראל לא הסכימה בשום אופן לעבור על מה שהיא הגדירה כקו אדום, לכן זה הרע במיעוטו. אני חושב שבסך הכל אני שמח שיש לנו ממשלה שדואגת בסוף לכל ישראלי איפה שהוא לא יהיה, גם אם לא מגיע לו, מחזירים אותו הביתה. כן, דואגים אצלנו. תודה רבה לך, יאיר. תודה לך, וערב טוב. ערב טוב. היום הוגשו כתבי אישום נגד 9 פלסטינים שנעצרו בתחילת החודש בגין סחר באמצעי לחימה. עם הפרטים, ערב טוב לשריה הרוש, כתבנו לענייני התיישבות. ערב טוב, דניאל. ערב טוב, אני מבינה שמדובר במבצע מיוחד במינו. תפרט לנו בבקשה. כן, בעצם המבצע הזה החל לפני חצי שנה, בעצם משטרת ישראל מנסה למגר את התופעה של סחר ומעבר של כלי נשק מיהודה ושומרון לתוך שטחי, מה שנקרא, שטחי מדינת ישראל. במהלך החקירה הסמויה הפעילה משטרת ישראל חוקר סמוי שיעבור דרך כל אותם גורמים שמבריחים את הנשק, בעצם הוא התחזה אליהם ואסף פרטים, העביר אותו למשטרת ישראל וביחד עם הפרקליטות בנו כתבי אישום, מה שהוביל לגל מעצרים גדול בתחילת החודש, שבו לקחו חלק גם משטרת ישראל, גם צבא הגנה לישראל וגם משמר הגבול. במהלך אותו גל מעצרים נעצרו עשרות חשודים ונתפסו 12 כלי נשק שונים ועוד המון תחמושת. כרגע יש צו איסור פרסום על כל דבר שיכול לתת רמז ולו הקטן ביותר ולחשוף את זהותו של הסוכן. האם צפויים כתבי אישום נוספים בפרשה הזו? בכל זאת 9 זה לא מעט, האם יהיו לנו עוד? כן, צריך לומר שהחקירה עדיין מתנהלת. בעצם 9 כתבי אישום שדיברת עליהם הוגשו נגד החשודים המרכזיים בפרשה. צריך לומר שבימים הקרובים הוגשו עוד כתבי אישום, וצריך לומר לא נתפלא אם יהיה עוד גל של מעצרים. תודה רבה לך, שרי ארוש, על הדיווח הזה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים. חזרתם אלינו, עורך דין תומר נאור, מהתנועה לאיכות השלטון, ויועץ התקשורת מאיר סוויסה. ערב טוב לשניכם. ערב מצוין. עוד מעט חג פורים, אתם קורא שלכם תחפושות? שאלה אם נוכל איפה להתחפש השנה, זאת השאלה. אפשר גם בבית, אתה יודע. זה נכון. אפשר גם בבית, אפשר גם בסטורי, אפשר גם בפייסבוק. טוב, אנחנו מתחילים.
הממשלה החליטה לפתוח בעצם את הקניונים ולהשאיר את תלמידי חטיבת הביניים, כיתות ז', ח' וט', אחרי שנה שלמה שהם בבית, עדיין להשאיר אותם בבית. הילדים האלה נשכחים ועזובים, כבר שנה נמצאים מול המסכים של הטלפונים ושל המחשבים הניידים בבית, בעצם מאבדים קשר עם המציאות, מאבדים קשר עם החברים שלהם. טוב, אז כמחאה לפתיחת הלימודים לתלמידי החטיבות, וכן, פתיחת המשק, ראינו את התלמידים שיצאו למחאות בקניון הראל במבשרת ציון, ובקניון TLV בתל אביב. ואני שואלת אתכם, אתם רואים את המסחר נפתח, שזו בשורה נהדרת, לצד זאת את התלמידים יושבים על הרצפה, במחאה, בתוך הקניונים. מאיר, שאתה רואה כאלה תמונות, מה זה גורם לך להרגיש, שזה יום חג למסחר, או שבכל זאת זה יום קשה של הגבלות? איפה, מה נכון, מה לא נכון? אין פה נכון ואין פה צודק. בכלל, הקורונה כל הזמן מזמנת לנו חלופות בין גרוע או גרוע יותר. בהקשר הזה, אני לא מתחבר למחאות האינסטנט האלו, שזה בסדר, אני לא ספק התלמידים, בעיקר התלמידים בכיתות ז' עד י' ב' ספגו פה שנה לא פשוטה. אבל עכשיו לקחת ולעשות את ההפגנות האלו, מרגיש לי קצת כמו... קצת השתמשו בהם להצגה הזאת. קצת הוועדים קצת משתמשים בזה לטעמי לניגוח פוליטי. אנחנו יודעים שהמצב הוא קשה, אם אפשר היה לעשות גם וגם. אולי יכול להיות שבאמת היה צריך לעסוק רק בחינוך. אבל אנחנו רואים דבר אחד, שהמוטציה הבריטית, הדרום אפריקאית, לא משנה, מכה בצעירים. אם פעם היינו נדרשים למגן אבות, היום אנחנו נדרשים למגן צעירים, למגן הילדים. ולכן עושים את זה מטעמים של שיקולים, אף אחד לא רוצה להשאיר לא את התלמידים ולא את ההורים כבייביסיטר. והחלופה האחרת היא שפותחים גם וגם בצורה מדודה, בצורה נקרא לזה זהירה ונכונה, אני דווקא בעד. אני לא אוהב את ההפגנות האלו, אני גם לא כל כך מאמין להם. כן, תומר, למה העיר נקודה? אולי ההפגנות לא נכונות ביום חג כזה, האם באמת היה צריך לצד פתיחת המסחר, שזה באמת יום גדול אחרי חודשים לסוחרים, לאנשי העסקים, לראות את התמונות של התלמידים ישובים שם בקניון על הרצפה? תראי, מה זה יום חג? בסופו של דבר בן אדם יוצא להפגין כשהוא יודע שיבואו לצלם אותו. אז אם היום יצאו כל המצלמות אל הקניונים, כי היום פותחים את המסגרות המסחריות נקרא לזה, אז אולי דווקא היום זה יום טוב כדי להזכיר את מה שאמר, אגב, שר הבריאות לפני 10 ימים, אני חושב, איזו טעות נוראה עשינו במדינת ישראל כשהזנחנו את החינוך, כחלק מכל הטיפול הגרוע שהיה פה במשבר הקורונה, וזה לא פעם ראשונה שאני יושב באולפן הזה אצלך ו... מזכיר שהמדינה מטפלת פה כל פעם בדקה ה-90 והכל פה פרטאץ' ואף שום דבר פה לא מתוכנן. אז מה היה נכון לפתוח ביחד? אני לא יודע מה היה נכון, אני אומר אבל אנחנו מפסידים פה, את יודעת, זה לא, אני לא חלילה מזלזל ומה שנקרא מחברי הטובים ביותר הם בעלי עסקים קטנים שנפגעו מאוד קשה מהשנה האחרונה, אבל בסופו של דבר מדינה חפצת חיים צריכה לשים את החינוך במקום הראשון, ואנחנו מאבדים פה דור שלם, זה לא הפסדנו את כיתה ו' או את כיתה ח' או את השנה הזאת, אלא את היכולות ללמוד, יכולות חברתיות, את היכולת לשבת ואת לפתח מיומנויות למידה. כן, אבל אם זו השאלה, אז זה באמת מעלה את השאלה, האם זה החינוך, האם זה הסחר? אז אני לא יודע, זה לא לעמוד אחד מול השני, אני חושב שבכל מה שקשור לחינוך, וגם היום, את יודעת, דרך אגב, העובדה שאנחנו משווים את זה כאן, מעמידים את זה כאן אחד מול השני, זה אנחנו חוטאים אל המציאות. אבל המחאה נתנה לנו, רגע, המחאה היא זו שהביאה אותנו לעשות את ההשוואה הזאת. המחאה הלכה, לאיפה שהיא ידעה שהוא המצלמות, אבל בסופו של דבר נכשלנו פה כישלון חרוץ, התמונה לתפקיד החינוך אדם, שיש לו מעלות רבות, שאין לו שום נגיעה למשרד החינוך, והוא ניהל את המשבר הזה בצורה מחפירה, ואנחנו פשוט נקי על חטא בשנים הקרובות, שנראה איזה נזק גרמנו לילדים. בהיעדר דניאל מילה אחת. בבקשה. בהיעדר חלופה אחרת, שאני לא יודע, לצורך העניין, לפתוח את כל בתי הספר, או לייצר קפסולות כאלו ואחרות. כשהיינו מגלים שזה היה מוביל לגלי תחלואה כאלו גבוהים, או לפגיעה בתלמידים צעירים, אני חושב שתמונות של עשרות, אם לא מאות ילדים, שאולי זה עוד יגיע חלילה, שנפגעו ממחלה קשה או קורונה, אז יכול להיות שהיו אומרים, אוקיי, המחדל הוא כל כך גדול, לא היינו צריכים להיכנע ללחץ. ובאשר ללובינג של המסחר, צריך גם להגיד את האמת, למסחר יש לובינג חזק, יש לו את היכולת ואת הנגישות לנהל את הקמפיינים, אם זה לקחת את שלטי החוצות, אם זה לקנות את המודעות בכל העיתונים, מה שאין למערכת החינוך, ואין לתלמידים ואין להורים. כן, אבל דווקא, עדיין אני חושבת שמאיר,
אפשר לומר שהמסחר ניצח כי הוא באמת היה חזק, אבל עדיין גם לא לקח הרבה חודשים, אז עד כמה הניצחון הזה הוא באמת ניצחון גדול? הוא אמנם ניצח את התלמידים, אבל זה נחשב ניצחון? אנחנו מחפשים כל הזמן את תרבות האח הגדול, את המנצח של הערב הגדול. אין פה מנצחים. בואו, הקורונה גרמה לכולנו, יש לומר, להפסיד. אבל דבר אחד כן אפשר לראות, שאנחנו לדעתי רואים איזשהו, נקרא לזה, תקווה או סיומת, אני מקווה כך, או אולי איזו משאלת לב, של הקורונה, אם זה בדמות החיסונים. והדבר החשוב ביותר שכולנו צריכים להתאמץ ולעסוק בו, זה איך מחסנים את כולם, ובאמת אם אפשר שהמדע יסתכל היטב היטב על הצורך הזה של לטפל גם בצורך החיסוני הזה של תינוקות, ותלמידים ונערים צעירים ונערות צעירות, כן. כדי שנוכל באמת לעבור את זה. חד משמעית, והנה המשך לדברים האלה. סלקציה. סלקציה זאת מילה שהכותרת שלה התחילה בגרמניה הנאצית. ואתה חלק מפעולה של סלקציה. אתה מעדיף אנשים, אתה מצליח לאנשים שמי שיבוא לאופן. טוב, אז ראש עיריית רמת גן, קרמל שאמה הכהן, בסך הכל העלה היום פוסט שלמעשה עומד על מה על ההנחיות, כלומר לפתוח את אירועי התרבות בעיר ובכלל רק למי שעומד בתו הירוק, כמובן בשני החיסונים, ושימו לב, הגיעו אליו מתנגדים אל מול ממש בניין העירייה, טענו שהוא עושה סלקציה. עכשיו אני שואלת אתכם, תומר, הלך ראש העיר, באמת עמד על ההנחיות, כמו שצריך, מגיע לו דבר כזה? קודם כל, אני לא בטוח שהוא בעצמו יודע מה ההנחיות עדיין, כי אף אחד לא בדיוק מבין מה זה התו הירוק הזה ומה ההנחיות. למה? מה לא ברור בתו הירוק? אם לא ברור מי כן, מי לא, מחלימים כן, מחלימים לא. שני חיסונים ומחלימים. והאם מחלימים כן, מחלימים לא. למה? שני חיסונים ומחלימים. הנה, עכשיו אני מיישרת לכם את ההנחיות. ואגב, גם על זה צריך לומר, מי בודק את הדברים, ראינו כבר שיש סחר בתעודות מחלים כן, ואנחנו צריך הדברים לא סגורים עד הסוף, אבל בואי נראה רגע, ניקח צעד אחורה. תראה, אנחנו מאמינים בחירות מסוימת. לאנשים יש את החירות שלא להתחסן, הכל בסדר. הכל לא, אני לא בטוחה שהכל כל כך בסדר. חשוב לי לומר, כל עוד אנחנו לא גורעים מהם זכויות, זאת אומרת, אני לא אפגע, אתה לא רוצה להתחסן? אין בעיה, אל תבקש לבוא, אל תבקש לבוא, אל תבקש לבוא בקהל שלי. אבל זה מחזיר אותנו לדיון של מה עם הזכות לבריאות. כלומר, אני שרוצה להתחסן ולהיות אדם בריא, מה עם הזכותי לבריאות שתלויה בחברה? אנחנו לא נחסן חלילה אנשים בכפייה, אבל אדם שבוחר לא להתחסן, שיבין שיש את ההשלכות. אתה לא יכול לבוא בקהלנו, אתה לא יכול לבוא להופעות, אתה לא יכול להיכנס לחדר כושר, מגרשי כדורגל וכן הלאה. הם כרגע מחוץ לתחום, לא גרענו ממך שום זכות שיהיה ברור, אבל אתה לא בוודאי, מה שנקרא, תבוא בקהלנו משום שאתה כרגע בוחר שלא להתחסן. אני חושב שזה מה שחשוב לומר, ואני מכבד זכותו של כל אדם שבוחר שלא להתחסן, רק שיבין שיש לזה השלכות. כן, מאיר, 2021, תקופת קורונה, עומדים עם מגפון מול בניין העירייה וטוענים שראש העיר עושה סלקציה. ציפינו לתמונות האלה, זה היה ברור שזה יקרה או שזה מפתיע? אני אגיד משהו, אולי דברי כפירה דווקא באולפן הזה. אם אפשר לומר את זה כך. איזה בילדאפ. איזה בילדאפ, אוקיי. קדימה, שוט. אז אני חייב לומר, אסור לנו להראות תמונות כאלו. אסור לתקשורת הישראלית, לדעתי, כמו שאסור לה להציג את הרב אשרוב, יובל אשרוב, אם אני לא טועה, וכמו שאסור לנו להציג את התמונות הללו של מתנגדי החיסונים, תראו, בסוף זה מה שמעצים את הפייק ניוס ואת הכוח. בסוף התמונות האלו, אנשים לא מבינים שעמדה שם מישהי 3 דקות, ועכשיו נתתם לה את תהילת עולמה. בטח זאת מתנגדת חיסונים, סביר להניח שהיא גם אנחנו נגלה שיש בה איזשהו אלמנטים רדיקליים שהיא לא חיסנה את ילדיה ולא נותנת להם לא אנטיביוטיקה. אני לא יודע, לא מכיר אותה, אבל ויהיו כאלה שיאמרו שמדובר דווקא בשיימינג, שדווקא זה לא עושה לה כבוד הסרטון הזה. מצד שני, אנחנו צריכים לדווח בתקשורת באמת על כל דבר. אנחנו לא רואים שיח ציבורי סביב הנושא, אז תראה, אני חושב שדווקא במחילה, אנחנו צריכים לראות את זה כדי שנוכל לשבת פה, כדי שאני אוכל לומר את דבריי ואתה תוכל לומר את דבריך. אז אני חושב, תומר, אני בדיוק חושב אחרת, אני חושב שיש מקומות שבה התקשורת הישראלית, כמי שהיה בעבר, נקרא לזה עיתונאי או נמנה על התקשורת הישראלית, אולי גם חטאתי בזה, שרציתי להביא כל הזמן את הסיפור בשם חופש הביטוי. אז אני כאן אומר היום, דווקא היום,
בצורה יותר נקרא לזה, אולי מידה מסוימת של אחריות נקרא לזה. אני חושב שאת התמונות האלו שצריך לקרוא לאנשים שמדובר בניסוי, יושבים האנשים המתלבטים, שאנחנו היום עושים מלחמה גדולה שהם יבואו להתחסן, שהם רואים שהתקשורת הישראלית דנה בזה, ואולי יש בזה, אולי יש בזה ניסוי. את יודעת, דניאל, המחקרים הכי מרתקים על חצבת, על חיסון החצבת, העלו דבר אחד, שלאורך השנים מה שגרם לאלפי אנשים לא להתחסן, לא לאלפי, למיליונים בעולם לא להתחסן כנגד מחלת החצבת, זה בעצם הייתה הקמפיינים המוטים של משרדי הבריאות השונים בעולם, שהסבירו עד כמה באמת החצבת לא גורמת לאוטיזם. וזה מה שקרה, חצבת הוכח, לא גורמת לאוטיזם. אין קשר בין אוטיזם לחצבת, כן, אבל עצם הניסיון לשלול את זה, כן. גרם לדלגיטימציה לחיסון, כן. ולפרנויה סביבה. יש הרבה כוח בדבריך בנוגע להדהוד המסר. עם זאת, אנחנו תקשורת, אנחנו רוצים לדווח, ובכל זאת, 2021 יש רשתות חברתיות. אם אנחנו לא נבוא ונפתח את זה פה ונציף את זה, ואז תוכלו להגיב על זה, הכל ירוץ גם ככה ברשתות החברתיות, וגם לתקשורת לפעמים קשה להשתלט על זה. הנה עוד משהו שראינו רץ ברשתות החברתיות בימים האחרונים. פיצוץ בין השותפים, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר, בגלל השימוש הציני בתמונה של היטלר בקמפיין של עוצמה יהודית, כפי שראינו כרגע. מאיר, אתה רואה את האימוג'י הזה, באמת, של הצורר הנאצי, או דים לב, בתוך איזשהו שימוש ציני, בתוך מדינת ישראל, בתוך קמפיין, מה זה הדבר הזה? תראי, אחרי שאני אומר את המילה המתבקשת, שהוא לא היה צריך לעשות את זה, ולא נכון לעשות את זה, שימי לב מה קרה פה. נקרא לזה בעלות של אולי 2,000 שקלים של סרטון אולי, הוא הצליח להגיע ולכבוש גם את הרשתות, גם את האולפני הטלוויזיה. אני ואחרים מדברים על זה, כותבים על זה, מצייצים על זה. בקיצור, איתמר בן גביר, לא משנה אם ידע, לא ידע, התכוון, לא התכוון, סמוטריץ' בידיעה, בעצימת עין, הצליח להשתלט על סדר היום הציבורי. ובקמפיין, כמו שאנחנו רואים, הקמפיינים לא מתרוממים בגלל כל מיני טעמים. כן, אבל אין איזה אבל קו אדום, אין איזה קו אדום, אדום אמרתי, כזה, רגע, באמת. דניאל, אמרתי כן. שיש קו אדום, אבל אני דווקא כאן זה המקצוע שלי, אז נוח לי מתור מי שעשה קמפיין אחד או שניים בחיים. לפעמים אתה מתכוון ואת עושה את זה בזדון, ואת אומר, רגע, זה יגיע. לפעמים אתה לא עושה את זה בזדון, ואת אומר, זה יעבור מתחת לרדאר. אבל בסוף, מה הם מבקשים? בסוף הם מבקשים דבר אחד. ואם אנחנו נדבר רק על התמונה ולא על המסר, אז הוא פספס את זה. אבל הצליח איתמר בן גביר היום לעלות יחד עם סמוטריץ' ולדבר בדיוק מה שהוא רצה להעביר ומה המסר שהוא רצה להעביר. זה בסוף שיאיר לפיד ואחרים ומירב ובנט וגדעון סער וכולם הם חלק מאותם אנשים שבסוף יושבים עם אבתיסאם או עם יאיר גולן או עם אחרים שהמערכת הערכים שלהם נקרא לזה או ההתבטאויות שלהם מאוד נקרא לזה קיצוניות, בטח בהקשרים של אי עמידה ביום הזיכרון לשואה ולגבורה וכיוצא בזה. ולכן מהמקום הזה, אחרי שאמרנו צריך לשים קו אדום, אנחנו רואים שהשימוש, אגב יש חוק באינטרנט שנקרא חוק גודווי. זה החוק הזה, גודווי, זה החוק הזה, הוא אומר ברגע שהשיח מתחיל לדבר על נאציזם, יש מה שנקרא שיח נאטם. הוא נאטם, באיזשהו מקום הוא נאטם אחר, אבל בסוף איתמר בן גביר הצליח לכבוש את סדר היום הציבורי, ימים יגיד אם זה עזר. מבחינה תקשורתית בהחלט, אבל תומר, זה נסלח מה שקרה? בואי נפתח פה רגע זווית. זה מביא מצביעים אני... בכלל, אז תראי. אני מצטערת, הזוועה הזאת. בואי נפתח סוגריי, מה שנקרא, אני אקרא לך לאזור הנוחות שלי, שהוא משפטי, ונאמר שאנחנו בבעיה, משום שהחוק כרגע שמתייחס לתעמולה הוא חוק מ-1956, שבטח לא צפה את הדברים האלו, וניסיונות בשנים האחרונות לתקן אותו, נתקלו בהתנגדות אגב של גורמים ממפלגת הליכוד. וכרגע אנחנו נמצאים באיזושהי סיטואציה הזויה, שבן אדם יכול להביא דברים כאלו, כי הוא יודע שהוא ירוויח.
וגם אם הוא יצטרך להוריד את הסרטון הזה אחר כך בגלל לחץ חברתי, ציבורי כזה או אחר, את הרעש הסרטון הזה כבר עשה, וכמו שאמרנו פה באולפן, הוא גם הצליח להגיע בעזרתו לאולפנים. עכשיו, כל הצקצוקים והרעש מסביבתי, מה חשבתם? יודעת, באיזשהו מקום, איתמר בן גביר, היחידי שפי וליבו שווים. וכל הניסיון הזה להלבין אותו, ולהלבין את המפלגה שלו, ואת המפלגה השנייה שרצה איתה, וכן ישבו בקואליציה, לא ישבו בממשלה, וכל הדברים האלו, איתמר בן גביר, יש לי הרבה ביקורת עליו, אבל לפחות הוא מה שנקרא, הוא איש אמת. מאמינים לו, מה שנקרא מאמינים לו. וכן, הוא איש אמת, הוא אומר את מה שהוא חושב, והניסיונות להתחבא הם ניסיונות שהם קצת עלובים. וואו, אני מרגישה שאתם ממש מחבקים את הסרטון הזה. אני לא מחבק את הסרטון הזה בכלל, אני אומר, אני מעדיף איתמר בן גביר כזה, שאומר בדיוק מה שהוא חושב, אם זה להשתמש בדברים הבזויים האלה שהוא עושה, אבל לפחות אנחנו יודעים מי הוא, ומי האנשים והאנשים שמצביעים לו יודעים מי הוא בדיוק. ומי שמתלבט, כן, כי הוא ישב, לא ישב, וסמוטריץ' אומר עליו כאלה, ואת יודעת, כל מיני ניסיונות התייפייפות כאלה ואחרים, זה דווקא אולי המראה שהיינו צריכים להציב, כי סמוטריץ' הוא פוליטיקאי טוב, הוא יודע בדיוק לשחק את המשחק, ולומר את הדברים שהוא יודע שהציבור רוצה לשמוע, ובא לו איזה בן גביר כזה, ואומר, אדוני, אני לא משחק את המשחק הזה, אני אגיד בדיוק מה שאני חושב, יעלה לו או לא יעלה לו במצביעים, אני אומר שאני חושש מאוד, דרך אגב, שהמצביעים של בן גביר לא אכפת להם הדברים האלה, זה בדיוק מה שגורם להם להצביע לו. נקודה מעניינת, אנחנו עוברים לעניין הבא. מה, למה אתה מסתיר את הפנים? בוא, בסוף. זו הייתה שירה איסקוב שהגיע היום להעיד בבית המשפט נגד האדם שניסה לרצוח אותה, היה זה בעלה לשעבר. תומר, אתה משפטן, ניסתה, באמת, הגישה בקשה שלא להעיד כשהוא נמצא באולם, לא עבד לה, אנחנו כולנו מכירים את התמונות שלה, את האומץ של האישה. מה אפשר לעשות עם זה מבחינה משפטית להלאה? כאילו, הרי ברור שהיא קורבן, והיא צריכה לעמוד ולהיות בסיטואציה הקשה הזאת מול אותו תוקף ולא על עבירה קלה. תראי, אני אומר שני דברים, את הדבר הקל ואת הדבר אולי שיביא לי, מה שנקרא, מתנגדים. תראי, הדבר הקל זה לבוא לומר, באמת היום לבית המשפט יש את האמצעים לבוא לקראת נאשם, לשמור על זכויות נאשם, בוודאי שאנחנו בשנה האחרונה בעידן הקורונה והזום, והיום מעידים אנשים באמצעות מסכים, תוך שמירה על הזכויות שלהם כנאשמים, וזה דבר שקורה, ויכול להיות שבית המשפט היה צריך ללכת לקראתה בעניין הזה. יחד עם זאת חשוב לומר, ואני כאן אכבוש את הכובע, עד כמה שכובע יכול לעלות לי על הראש, אבל אני אכבוש רגע את הכובע המשפטי, ואני אומר שאנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר, הסיפור הזה הוא סיפור מחריד, מזעזע, ועדיין עומד פה אדם שיש לו זכויות כנאשם, אנחנו מדינה דמוקרטית, אנחנו לא תולים אנשים בכיכר העיר, ואם אנחנו מקבלים שאנחנו נמצאים במדינה דמוקרטית שבה גם לאנשים שעשו מעשה זוועות, כמו שעשה אותו אביעד בן משה, עומדות הזכויות שלהם במשפט הפלילי, חשוב מאוד שבית המשפט ישמור על הזכויות האלה, כמובן במינימום פגיעה בקורבן, אבל חשוב שבית המשפט ישמור על זה, וחשוב שאנחנו, כציבור שרואה את הדברים ומבקר אותם, תראה, אני קראתי דברים מזעזעים היום ברשתות, אבל בסוף אנחנו עדיין נמצאים בהליך פלילי במדינה דמוקרטית, ולכן צריכים לדעת לשמור על זכויות של נאשם. מאיר, אני עוד זוכרת את היום שבו ראיתי לראשונה את התמונה של שירה איסקוב, כשהיא ממש הייתה חבושה בבית החולים, זו הייתה תמונה שהמשפחה שלה שחררה, אותי בתור אישה זה פשוט זעזע, וגם בתור רשת חדשות, אני זוכרת שהסתכלתי ואמרתי, איך אני יכולה לשים דבר כזה בעיתון, וזה ממש זעזע אותי, אבל אני חושבת שבסוף התמונה הזאת והקמפיין החיובי הזה נגד אלימות נשים שהצליחה המשפחה של שירה, וגם שירה בעצמה עם הרעיונות שלה לעורר ולכבוש את המדינה, עזר באיזשהו מקום, איך אפשר לתעל את זה באמת לפעולות אפקטיביות, כאילו כיועץ תקשורת, אתה חושב שזה משהו שכרגע, זה נכון שהוא מעורר שערה, אבל עד כמה הוא ימשוך איתנו הלאה, המקרה של שירה? קודם כל, שירה רצתה לצערי, רצה גורלה והיא הפכה להיות מה שנקרא, נשתמש במושג אולי לא, אבל הפרזנטורית של האירוע הזה שנקרא, והתופעה הנוראית הזאת של אלימות כלפי נשים. בהקשר הזה, שירה עושה את זה נהדר, סליחה שאני מתבטא באופן הזה, אבל היא עושה את זה נהדר, כי היא מאוד חזקה ועוצמתית מחד,
מצד שני מאוד אותנטית, מספרת את הסיפור בצורה מאוד קוהרנטית, מתחברים אליה, והסיבה מאוד מעניינת שמתחברים אליה, כי רואים בה את כל אחת אומרת, אני יכולה להיות במצב שלה, אני יכולה להיות אולי במקומה, וזה לא איזה מישהי, נקרא לזה, סליחה, מאיזשהו מקרה, נקרא לזה סוציולוגי מאוד, סוציו-דמוגרפי מאוד מאוד רחוק מאיתנו, שאנחנו רואים את זה ושומעים על זה אולי באיזה סיפורים נוראים. קבוצה מאוד מקרבת. זה פשוט, פשוט, הסיפור שלה הוא סיפור ישראלי רגיל, זה הכוח שלו, היא לא באה לא מקבוצה כזו או אחרת, היא לא באה ממגזר כזה או אחר, זה סיפור ישראלי, ולכן הוא נגע. אבל אני רוצה להתחבר שנייה לדיון הקודם, בהקשר לעדות של, של שירה. תראו, אנחנו, וזה מתחבר גם לאייטם הקודם, אנחנו נתנו לאייכמן ודמניוק, שעשו מעשים נוראים לא פחות, נתנו להם פה משפט הוגן, נתנו לאיגל אמיר משפט הוגן והגון, ואנחנו נותנים גם לרוצחים, ועוד דבר, אנחנו גם לא מוצאים להורג, לא מוצאים להורג זולת אייכמן, לא הוצאנו להורג אף אחד, וגם לא את הנוראים שבמחבלים שפה תפחו ופוצצו פה עשרות, אם לא מאות אנשים במסעדות. ולכן אנחנו צריכים לפגוש תמיד, תמיד לראות דבר אחד, שהמשפט יהיה הוגן, זה הכוח שלנו. אם הוא לא יהיה משפט הוגן ואנחנו נעשה את זה, בסוף אנחנו נהרוס את כל מערכת המשפט ומדינת ישראל יחד איתו. תודה רבה בעניין הזה, והנה עוד עניין ש... גם יגרום לנו לדבר עליו לא מעט. האסון האקולוגי שהיה לנו, זו תמונות שצילמו וכמובן הגיעו אלינו, זו הזפת שנמצאת בחופי הים. תראו, הרגשתי שהתחילו לדבר על זה רק היום, יותר בעיתונים, יותר... אחר כך כאילו התעסקנו בסוף שבוע קצת בשלג, מפריע לי. אני מודה, ואני רוצה לשאול אתכם, מי אחראי לנקות לדעתכם את הדבר הזה? האם הכל תלוי רק באזרחים נחמדים וטובים ומתנדבים שיגיעו לכאן, או שגם מלמעלה צריך לעשות את זה בצורה יותר מסודרת? דווקא מאיר, אני רוצה לשמוע אותך, כמי שמכיר למעלה היטב את העניינים. אז תראה, אני דווקא מתחבר למקום שהאמירה של שי חג'אג' דווקא ממרכז המועצות האזוריות, שהוא אמר צריך להקים ועדת חקירה, וזה המקום. אני לא חושב שבכלל המועצות אזוריות חולשות על לא מעט חופים, מהחופים דווקא היותר בתוליים, היותר יפים, הפחות נקרא לזה מתוירים, אם זה באזור פלמחים, אם זה באזור מתי אשר בצפון, ומועצה אזורית חוף אשקלון. וכמי שצורך העניין, אני יכול להעניק לך תשובה אחת, אם היינו בתקופה אחרת, בימי הקיץ, ולא היו ימי קורונה, המדינה הייתה נזקת. אגב, זה מסוג הדברים שחוף הים עבור הישראלים, זה באמת, באמת, באמת הסיפור הישראלי, המשאב טבע כמעט היחידי שעוד נשאר איכשהו פתוח ומוגן בצורה כזו או אחרת עם מערכת חוקים שנבנתה בעשור האחרון. אבל זה לא יכול להיגמר באירוע של בואו ננקה את זה. לא. זה בדיוק הדבר הנורא ביותר שישראל יכולה, כי האסון הבא הוא בדרך. האסון האקולוגי, הוא גם מביא איתו אסון בריאותי, ולכן הדבר הזה צריך לבוא ולהיגמר באיזושהי ועדת בדיקה, חקירה עמוקה ויסודית. איך הדבר הזה קרה? אני חושב שאזרחי ישראל לא קיבלו נכון לעתה תשובות בכלל איך הדבר הזה קרה, ואני חושב שאנחנו רק עכשיו יכולים קצת להבין את גודל האסון הזה, את המשמעות שלו, ואני חושב שזה לא יעבור, וגם הפוליטיקאים מימין ומשמאל כאחד, נראה לי, השתמשו באירוע הזה. אגב, אם היינו מדינה לצורך העניין, ללא קורונה, מתוקנת, ללא בעיות ביטחון, יש מצב שאירועים כאלו, אגב, עליהם קמים ונופלים מערכות בחירות. ממש ככה. ולכן במדינת ישראל צריכה לעשות פה, והיום אם תשימו לב מה עשה ראש הממשלה, וזה כאן צריך לתת מה שנקרא, הוא הבין את האירוע הזה לפני כולם, יש שאוהבו את זה יותר או פחות. הראשון שהגיע לחוף הים. הראשון שהגיע לחוף הים הוא ראש הממשלה שבא ואמר. עכשיו יש שיגידו שזה ציני, יש שיגידו שלא. גם לפיד ניסה אתמול עם חברי הכנסת שלו והפעילים שלו לשלוח לשם אנשים בשבת, והיום הוא הגיע בעצמו כבר ביום ראשון לחוף הים. תומר, עלה פה על נקודה, מאיר, שאנחנו בחורף, אנחנו לא בקיץ. אולי אם היינו בקיץ זה היה קצת יותר...
מרגיז. אם היה לנו פה משרד הגנת הסביבה מתפקד, עם שרה מתפקדת, הדבר הראשון שהיא הייתה עושה זה לוקחת את ההצעה של מאיר ומקימה ועדת בדיקה מכוחה כשרה. יש לה את הכוח ויכולה לעשות את זה. אמרה שהעניין ייבדק. ייבדק, זה נורא נחמד. מחר בבוקר כבר מעלה את זה לממשלה לאישור, ומקימים פה איזושהי ועדת בדיקה, ואגב, ומבינים מה קרה שם בכלל, ואת יודעת, הרי אומרים שמדובר באיזשהו קטם של ספינה שחלפה 40 קילומטר מחופי ישראל, ויכלו לצפות את זה, ויכלו לראות שזה מגיע. לא יכול להיות שמי שמטפלים בזה... איך יכלו לצפות כזה דבר שזה מגיע כקטם... מה זאת אומרת? יש למדינת ישראל הרי את הכלים, הם ידעו שזה נמצא שם. כן, אבל אתה יודע, זה אירוע שהוא באמת חריג, הוא קורה... זה נכון, אבל אני אומר, יכלו לדעת, כי עובדה שידעו. ואני אומר יותר מזה, זה מדהים, באמת מדהים, בלי ציניות בעיניי שאזרחים מגיעים לחופים האלה והם עוזרים, זה מעיד על החוסן שלנו, זה מעיד על הרוח ההתנדבות של העם שלנו, שבוודאי לא נפגעת גם בימים האלה של קורונה וגם בימים האלה של איזשהו שבר פוליטי וחברתי שמעולם לא היה פה, אבל זה עדיין לא מוריד אחריות ממי שצריכים לקחת את האחריות על הדברים האלו. ולעשות את אותה ועדת בדיקה, ואיך רואים כאלה לא יחזרו על עצמם, ואיך אנחנו יוצאים מזה כמה שיותר מהר, אתה יודע, זה נחמד להגיע ולנקות בידיים בחופים, אבל גם צריך להבין שנחזור רגע לקיץ ועונת הרחצה, בעוד חודשיים אמורה להיפתח פה. קיץ מתקרב. אמורה להיפתח פה עונת רחצה, ואנחנו לא רוצים שאזרחי מדינת ישראל ייכנסו למים מזוהמים, ולכן הפתרון הוא כבר עכשיו, אגב, את יודעת, מפזרים פה כספים על ימין ועל שמאל, על כל מיני, מה שנקרא, דברים פופוליסטיים יותר, להקים את ועדת הבדיקה, לתקצב את נושא הטיפול בזה, הנושא הזה צריך להיות באחריות של המדינה, עם כל הכבוד למתנדבים, אי אפשר להסתמך עליהם, ואגב, באמירה הזאת גם קראתי הבוקר שרותמים חיילי צהל לניקיון החופים, שזה דבר נפלא של עצמו, אבל חיילי צהל לא נועדו בשביל לנקות חופים, וצריך גם לדבר על זה, השימוש בחיילי צהל כאיזשהו כוח עבודה זול, הוא דבר שאנחנו לא צריכים לראות במדינת ישראל, ואני חושב שבהחלט צריכה להתקבל פה החלטה, וכמה שיותר מהר. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, ומיד חוזרים אליכם. חזרתם אלינו, תומר ומאיר, אתם עדיין איתנו, תודה לשניכם. אנחנו עכשיו כבר רוצים לעבור לעניין הבא, ותראו את הדבר הבא. הבוקר מפרסם ציוץ מוזר ביותר חבר הכנסת אביגדור ליברמן, והוא כותב כך: הבוקר בדרך לנדבג הסגור, לא נמאס לכם שיש אזרחים סוג א' ואזרחים סוג ב', בבחירות הקרובות רק ישראל ביתנו חזקה תשנה סדרי עדיפויות ותשים סוף לשלטון החרדים. הסרטון הזה בסופו של דבר מסתבר כסרטון שבכלל לא קרה בארץ, הוא קרה בכלל בארצות הברית, וזה בכלל לא קשור לנושא, והסרטון הזה יורד מיד כי הוא פשוט לא נכון וביחד עם הציוץ. ואני רוצה לשאול אתכם, עולה כזה דבר, והנה אנחנו רואים כאן גם את יאיר לוי שכותב, אין לתאר, האיש משקר, מעלה תמונה משדה התעופה בניו יורק, כאילו זה מנדבג, וכל זה בכדי לחסות את ההסתה נגד החרדים. אתם רואים את הדבר הזה? מאיר, מדובר בפדיחת קמפיין קלה או במשהו הרבה יותר רציני מזה? אז קודם כל, מדובר בפדיחת קמפיין קלה. באמת? קלה. אוקיי. אני חייב לומר. תסביר. אני אסביר. את ליברמן לא מעניין האם זו תמונה אותנטית, לא אותנטית, האם זו תמונה של חרדים שעולים בניו יורק לישראל, הוא תמיד יתרץ את זה, הוא רצה להעביר, הוא רוצה להעביר מסר אחד, פה חברים, התמונות לא מעניינות, בסוף אני רוצה את הנרטיב, מה הנרטיב שאני רוצה להעביר לציבור הישראלי? אני שונא חרדים, אני חושב שחרדים הם אזרחים שהם, כמו שהיו בעבר אצלו הערבים, שהם צריכים להפגין גם נאמנות, וגם אזרחות טובה, וכל עוד הם לא מפגינים לא את זה ולא את זה, מבחינתי הם לא צריכים לעלות על המטוס לישראל, ומבחינתי אם הם עולים למטוס לישראל, כנראה זה רק בגלל קומבינות שיש להם. אז אני רוצה להגיד משהו אחד לאביגדור ליברמן בהקשר הזה. אחד, חרדים הם אזרחי ישראל, אתה אוהב את זה יותר, אתה אוהב את זה פחות, זה לא מעניין. נכון, החרדים פשוט כשהם עולים למטוס, רואים אותם, הם קצת יותר בולטים, אין מה לעשות, זה חלק מהעניין, אבל יש עוד לצד מאות חרדים גם מגיעים אלפי ישראלים שהם חילונים, ימנים, שמאלנים, דתיים, דתיים לייט, מכל גווני הקשת. אבל הרצון לתייג אוכלוסייה היא בעיניי בזוי. אוקיי, תומר? משפט לסיום. כן. א', פדיחת קמפיין, אז אם פרסמנו את הפייק לפחות תתנצל. ושתיים, כל התמונות האלה מגיעות בדיוק, משום שיש לנו פה איזושהי ועדת חריגים הזויה לגמרי, שלא ברור את מי מכניסה, את מי לא מכניסה. וכשיש כזאת תחושה של אי-וודאות, קל לפייק ניוז ולשקרים כאלה, מה שנקרא, לפרוח. תומר, נאור ומאיר סוויסה, תשמעו, כיף איתכם. גם איתך. תודה רבה לשניכם, שיהיה לכם ערב טוב.
אנחנו סיימנו להיום, אחרינו ריקלין ושוט. ערב טוב לך, שמעון ריקלין. ערב טוב, דניאל, מה שלומך? שלומי נפלא, מה שלומך בכיכר הבימה שם, בחוץ, וואו. האמת, פתיחת שבוע, מזג אוויר נפלא אחרי הסערה. תודה רבה לך, דניאל. פתיח ואנחנו מתחילים.